רון, אלבום חדש לאמיר לב, מוזיקאי שאני באופן אישי ופרטי מאוד, אם מותר להעיד על עצמי, מאוד מאוד אוהב, כל שיר שלו, סוג של סרט קצר, פרגמנטים יפים, שלום אמיר. אהלן. תראה, אני לא אביך אותך במחמאות, אתם מקצת שבחיו, אפשר לומר, אדם בפניו, אבל אלבום שישי, אלבום אולפן שישי, נכון? כן. וזה באותו סגנון, הנקודת מבט המיוחדת שלך, הסרטים הזהירים האלה אתמול. למה נוגע בדרכון? למה הפעם... תשמע, אני מרגיש את זה בשני הכיוונים. דווקא איפה שכתבתי את השיר, את נוגע בדרכון, דווקא זה היה דרכון לחזור הביתה. ראיתי שם ילדים באיזושהי... בפלאסה קטלוניה, בברצלונה, ראיתי ילדים עם לפידים, סוף סיום בית ספר אורתודוקס כזה, משהו דתי, מוזיקה קתולית כזאת, ופתאום אני אומר, כבר ילדים, כבר לפידים, כבר... הרגשת כמו באוטו דפה, בטח ראית אותם עם הלפידים. הכנסתי את היד לתוך המעיל לראות שהדרכון איתי. וזה מדהים, כי בעצם אתה עובר, אתה גר בגליל היום, אתה בעצם... אאוטסיידר תמידי, כי אני מניח שגם בגליל אתה לא ממש גלילי, וגם בתל אביב אתה לא ממש תל אביב, זאת אומרת... לגמרי. וזה נותן לך את נקודת המבט. כן. והאלבום הזה הוא אלבום, הוא לא אלבום גלילי, כי להפך, הוא אלבום כאילו שאתה מביט. כן, הוא ממש לא, אבל אני חושב בדיוק כמו שאמרת, אני חוזר הביתה, לבועה, פתאום אני מבין שכמה ראיתי. בגיחות האלה החוצה. אז אני לא כותב על הגליל, זה ממש לא אלבום גלילי. אבל כשאני חוזר, כשאני לא בתוך זה, פתאום זה כל כך שונה, אתה יודע. זה איתי, מיזים, משפחה, כלום. אתה רואה, הכל עובר לך הרבה יותר חזק מאשר לחוות את זה ולהמשיך הלאה, בגלל הברייק. תראה, אתה בעצם, יש צייר של ציירים, מחזאי של מחזאים, סופר של סופרים, אתה גם קצת מוזיקאי של מוזיקאים. זאת אומרת, כל המוזיקאים הכי פופולריים בארץ, וצריך להודות, אתה מוזיקאי אהוב וזה, אבל אתה לא ממלא את קיסריה. לא. לא, עוד לא, אולי בעזרת השם. לא, גם לא דחוף. לא דחוף, אבל אתה מאוד מאוד, זאת אומרת, אין כמעט מוזיקאי שלא אוהב את המוזיקה, את היצירה שלך. זה לא מתסכל קצת להיות כאילו... לא, כי כמו שאתה יודע, בכל תחום, באמת יש מקום לכולם, באמת יש קשת רחבה, ויש אחד שמופיע ל-20 אנשים, ואחד ברבי, ואחד קיסריה, ומי יהיה באמצע? אני ממליץ, ועכשיו אנחנו ברשותך, אני יודע ששבוע שעבר ניגנת, ואחד המגישים ניסה להפריע לך עם גיטרה, אבל אני אומנם מכיר אותו, אני לא אעשה את זה. אתן לך להשאיר לבד, נוגע בדרכון, בבקשה. תודה רבה, תודה שהזמנת. ביום שלישי הבא, הופעת השקה בברבי. 25 לשלישי, ברבי. ברבי. קבוצה של ילדים בתלבושת אחידה בפלאסה קטלוניה מנצחים את הרוח הקרה ואת המזרקה אף אליה לתוך המיטה והיא תרצה אותי עוד כמה שעות של אור הילדים עם האש מקיפים את הכיכר שרים את ההמנון שולח יד בפעם השנייה נוגע בדרכון ואף אליה לתוך המיטה והיא תרצה אותי עוד כמה שעות של אור בעיניים שלהם אני רואה איך שאני נראה
ואת הרחוב ההוא מאתמול שידעתי שיעשה לי רע ואת זה שמהבוקר אני שומר על הסדרה וטוב שהטלפון מזכיר לי מאיפה אני בא אף אליה לתוך המיטה והיא תרצה אותי עוד כמה שעות של אור קבוצה של ילדים בתלבושת אחידה. אתה כתבת את המשפט, אני חייב לסיים, אתה כתבת את אחד המשפטים הכי יפים בשיר עברי, בכחול וירוק. את רוצה שיהיה לי נוח שאני אגור בגבעתיים, אני אמות שם במרפסת באחד החגים למטה התאספו השכנים. זה, תחשבו על המשפט הזה. אמיר, תודה שבאת. תודה. תודה רבה רבה רבה. שיהיה בהצלחה עם האלבום. תודה שהזמנת. נוגע בדרכון. תודה גם לכם שהייתם איתנו בערב חדש של החינוכית. אתם מוזמנים להיכנס לדף הפייסבוק שלנו, לכתוב לנו לעשות שייר ולייקים לרעיונות שאהבתם. תודה לרוני בנדור שתרגמה אותנו לשפת הסימנים. מחר אני אהיה כאן שוב ועד...